שלום, שמי רומן זילברמן, הבעלים של ספיד קונטרול הוד השרון. החנות מתעסקת בטיסנים, מסוקים, סירות, רחפות, כל דבר שיש לו מנוע ויש לו שלט. יש מכל הסוגים של המכוניות, החל מהקטנות ביותר של גדלים של 1-18, שמתאימים גם יותר לילדים קטנים. יש גם מכוניות מקצועיות אשר יכולות גם להגיע למהירויות של 100 ו-120 ו-140 קמ"ש. אותו דבר יש לנו גם מבחינת טיסנים, יש החל מטיסנים קטנים של עשרות סנטימטרים בודדים, של 30-40 סנטימטר, ועד לטיסנים גדולים של 2 ו-2.5 מטר. מבחינת סירות, אנחנו נותנים מענה לכולם, בין אם זו סירה חשמלית לבין אם זו סירה מונעת על בנזין, בין אם זו סירה של 30-40 סנטים לבין אם זו סירה של 2 מטר, שגם את זה יש לנו. וכמובן שלא נשכח את המסוקים, שיש לנו בין מסוקים שהם למתחילים לחלוטין, שניתן להטיס אותם בבית, ועד למסוקים גדולים אשר ניתן לבצע בהם פעלולים. חברים, אני מזמין אתכם אליי לספיד קונטרול הוד השרון, מזמין אתכם להתרשם מהחנות, לקבל שירות. אני מחכה ומצפה לכם, בין אם תפגשו אותי או את דימה שהוא עובד כאן. נשמח לראותכם.